אוי לא, הזומבים באים, הם יתפסו אותי. קצת יותר רגש. אוי לא, הזומבים באים, הם יאכלו את המוח. מה אתה עושה? פחות, תרגע. ומה אתה עושה? צא מהפריים. אני ראיתי זבוב על העורף, אני פשוט רציתי... אנחנו מצלמים פה סרט. מה? איך אנחנו מצלמים עכשיו סרט? יואו! תקשיבו לי! כולם חייבים להקשיב לי שנייה! תקשיבו! אני הולכת לעשות סרט אימה וכולכם משתתפים! תקשיבו לי, נו! שמעתי שמצלמים סרט, אני בפנים. באמת? כן. מחר, ב-6 בבוקר, כולכם נכנסים לכיתה הזאת, ואנחנו מצלמים סרט. ואתה, פעם באה עם בגדים נורמליים, אוקיי? מה אתה שותה? נראה כמו דם. מה? לא, זה מצטטל. אפשר קצת? לא, אני סטרילי. מה סטרילי? צאן. אתה יודע איפה כל השאר? מאיפה לי? אני חוזר לכיתה שלי, שם יותר נחמדים, תקראי לי שיבואו. כולכם יודעים למה אתם נמצאים פה, נכון? אל תענו לי. כל מי שתף בסרט הזה מקבל חתימה שלי. ו50 שקל. אלה התסריטים שלך. מה התקציב? אין. יש תלבושות, תפורה, אתה לבוש. אבל קייטרינג יש. תביא מהבית. בואו, אנחנו יכולים להתחיל לצלם. נו, אנחנו בפיגור. בואו כבר. אין לנו את כל היום. יש לי בעיית בעור. מה זאת אומרת לא יכול לצאת? אנחנו יכולים לצלם את הסרט. אני אבל לא יכול לצאת, בכלל. למה? יש לי בעיות בעור וזה פשוט... אני פשוט לא יכול לצאת. אבל יש לנו סרט לצלם. כן, אבל גם מי מצלם סרט אימה בחוץ? אני לא יכול לצאת. נו, יש לי קרם הגנה. זה הסצנה. אבל זה... אני פשוט... הקרם הגנה זה לא מספיק חזק. בואו, כולם נכנסים למקלט. נו, בואו כבר. התחרות הזאת קטנה עלינו. או שלא. תראי איזה גרועים הם, אבל אני מעולה. מה מעולה? לא רואים אותך, בשום סצנה. שנייה. מה קורה פה? אתה לא נמצא באף סצנה. כן, אני... מה יש לך? אתה חולה במשהו? נו? אני ערפד. מה? מה ערפד? אתה יודע שאין לי סרט עכשיו? לא ידעת שהערפדים לא מצטלמים? מה אני אמורה לעשות עכשיו? לא יודע. חכה שנייה. יש לי רעיון. אקשן! צילמת את הכל, נכון?
שלום, אנחנו כאן בחדשות ערוץ 19 והיום אנחנו בראיון עם האחת והיחידה, האומנת היחידה שהסכימה להתראיין אצלנו, קרוגר. שלום. קרוגר, את זכית בפרס מדהים, את זכית בהישג מדהים בתולדות הקולנוע, את רוצה לספר עליו? לא. אוקיי. קרוגר, כפי שאתם יודעים, היא השיגה הישג מדהים, היא זכתה במקום ה-11 מתוך 10 בתחרות הבמאים הצעירים. אני ראיתי את הסרט ואני צחקתי, אני נבהלתי, זה היה מדהים. את רוצה להגיד על זה משהו? אני רק רוצה להגיד שאני בטוחה שהגיע לי המקום הראשון ושהסרט שלי היה מדהים וחכם. תעודה.